שלום. אני כבן אדם לא מוכן להיות קורבן של ההיסטוריה. יש לי ילדה, אחת, אנה שמה. היא בת 16 וחצי. בשבת שעברה, כשנסענו להפגנה בבלפור, שמעתי מספסל המכונית האחורית, שבו ישבה משפט חרישי, שנשמע לי כמו... מעולם לא חייתי בלי ביבי. מה? שאלתי. אבא, מאז שאני זוכרת את עצמי, לא היה יום בחיי שבו ביבי לא היה ראש הממשלה שלי. אני לא יודעת מה זה לחיות עם ראש ממשלה אחר, אני רק יודעת שאנחנו חיים בתוך גיהנום מתמשך. שתקתי. מה יכולתי להגיד לה? לפני שנולדה, אמר לי חבר, כשתבוא תבוא לעולם, אתה תרגיש שני דברים. האחד, לעולם כבר לא תישן טוב כל כך כמו שישנת עד עכשיו. והדבר השני שתרגישו זה את הידיעה שאם תראה אותה רצה מול מכונית דוהרת, לא תחשוב פעמיים ותקפוץ לכביש כדי להגן עליה מפני המכונית. מה אנחנו לא עושים בשביל עתיד ילדינו? את הכול בהווה. עכשיו זה ההווה. מרחב הזמן היחיד בחיים שלנו שבו ניתנת לנו ההזדמנות לשנות דבר. היחיד שיש לנו חובה כלפיו למען חיינו, למען הילדים שלנו, למען עתיד הארץ הזאת. אבל אני רוצה לדבר שנייה על העבר. שם מקובל לחשוב שנמצאת ההיסטוריה שלנו. אני רוצה לדבר על העבר כדי להוכיח את קיומה של ההיסטוריה בהווה. כי להיסטוריה, באשר קרתה, יש מכנה משותף אחד. הדלק שלה, מה שהניע אותה תמיד, ואלו הם הקורבנות. קורבנות האדם שהזינו את תאי הבעירה הענקיים, שספינת האנושות השטה על מרחבי הזמן. ועכשיו התור שלנו, שלך, שלי ושלך. עכשיו התור שלנו להיות הקורבן שלה. בתחילת שנות התשעים של המאה שעברה, הקמתי בירושלים את המסעדה הראשונה שלי. אוקיינוס. אחד מן הספקים שלי, חליל, היה בחור פלסטיני בשנות ה-20 המאוחרות לחייו. בחור יפה תואר שחלם להפיץ את שמן הזית המופלא שלו בכל העולם. כל העתיד היה לפניו. חלפו 30 שנה. אני, שהייתי בן 30, הפכתי לבן 60. דבר בזיכרון שלי אותו לא הכין אותי לפגישה איתו. שהתרחשה במקרה שלשום בחדר זעיר בעיר העתיקה שבו אוכלים חומוס. אל השולחן, לידי, התיישב איש כבן שישים, הוריד מעליו את רתמת הסבל. זה היה חליל. פניו היו עייפות, עיניו קבעו כבר שנים רבות. קמטים היו הקווים של פניו. דבר מהם לא שרטט את החלום שהיה בו. כשחיבקתי אותו נעצמו עיניי מן הדמעות, מההבנה שפילחה לי את הלב, הוא פספס את מיטב שנות חייו שהוקרבו לסכסוך שכנים בין שתי ארצות, לאיוולת, לאגו, של ארבעה, אולי שישה מנהיגים משתי הארצות. חליל הוא החומר שממנו תהיה עשויה היסטוריית הסכסוך הישראלי הערבי. הוא הפסיד את כל חייו בגללו. אבל שמו לעולם לא יירשם בדפיה, כי למי אכפת מנפש אדם אחד שהיא כל העולם כולו? כשמוכרים מכונית יפהפייה, למי אכפת ממכל הדלק שלה? ועכשיו אנחנו, אתם ואני, וכל אחד מאיתנו, נמצא בתוך דפי ההיסטוריה שתיכתב, ולא אחד מאיתנו היא תזכור. היא לא תזכור ששמונה מיליון אנשים שחיו פה היו אדם ועוד אדם. אני, אתה ואת. היא לא תזכור שלכל אחד מאיתנו הייתה אימא שהיא חלה לנו את החיים הכי טובים שזכותנו להם. היא רק תזכור מנהיג אחד שעשה חושך על פני הארץ והכיל דיקטטורה נוראית במסווה של דמוקרטיה. היא שמולך עלינו ושונא את בני ארצו. כולנו אויביו וחבריו הם לרגע. האנשים שמשרתים את מטרותיו. היא שבחוסר אמפתיות ואחריות כלפיך וכלפיי הביא אותנו לתחלואה שאין כמותה בעולם. איש שמשסה אותנו אחד בשני בשנאת אחים, שמפורר את הזכות שלנו להיות לעם, איש שמטיל עלינו סגרים שמחסלים את מפעלי החיים שלנו, את עתיד ילדינו, והכול כדי להימלט מדין הצדק היחיד שעוד נותר בארצנו. אבל ההיסטוריה של העתיד שלנו עדיין לא נחתמה. אחד מאיתנו, כולנו ביחד, כעם אחד השואף לחיי חופש וכבוד האדם, עדיין יכול לשנות את כל המילים שיספרו אותה.